הטנטרום של השמאל התקן גרסה. אנחנו כבר לא רק בחרם כלכלי, או איומים במרי אזרחי. לא, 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 אדוני. בימים האחרונים האירוע התחיל לגלוש למקומות רטובים יותר. זה הולך למלחמה, לרענה, זה לא, חבל לחפש את הזה, זה לא תהיה ועדה עכשיו. כנראה שיצטרך לקרות דברים מאוד רדיקליים, יכול להיות שישפך דם פשוט. צריך להישפך הרבה מאוד דם מטאפורי או דם אמיתי, עד שיהיה דרך בכלל להגיע למשהו פה. דרוקר מדבר על דם, אז גם אנחנו נדבר על דם, מר דרוקר. אבל לא על דם מטאפורי, למרות שבסיפור הזה יש הרבה סמליות. אלא על דם אמיתי. ביהודה א' באייר התשסד התקיים משאל בקרב מתפקדי הליכוד האם לתמוך או להתנגד לתוכנית ההתנתקות, כפי שהציע ראש הממשלה אריאל שרון. באותו יום חזרה טלי חטואל עם בנותיה מהפגנה בסמוך לקלפי באשקלון. בציר כיסופים, בעודם מסתתרים בבתים בצידי הדרך, פתחו שני מחבלים באש ואילצו את טלי חטואל לרדת לשולי הכביש. חטואל נפצעה קשה בהתקפה הראשונה. המחבלים חמושים בקלצ'ניקוב התקרבו למכונית ומטווח אפס ירו צרורות בטלי ובנותיה. טלי בת 34 בחודש השמיני להריונה, הילה בת 11, הדר בת 9, רוני בת 7 ומירב רק בת 2 נרצחו בדם קר. זה היה דם אמיתי. שנתיים אחורה, אותם בתים, אותו ציר כיסופים. הצבא דורש מהמדינה הריסה. הנני מורה בזאת כי כל המבנים המצויים יהרסו בשל צרכים צבאיים החלטיים. החלטיים, כך תת-אלוף ישראל זיו. ארגוני שמאל עתרו לבג"ץ, עתירה מספר 2353, קו נטוי 02. יומיים מאוחר יותר, בג"ץ הוציא צו ביניים, המורה בינתיים להימנע מהריסת הבתים. הנוסח הדווקני של התקנה נכתב בתשובה בעתירה, מאפשר ביצוע מעשי הריסת בתים שאינן תואמים תפיסות צדק בסיסיות. יום למחרת הרצח סייר הרמטכ"ל משה בוגי יעלון באזור הטבח והסביר: יש פה בפרוזדור כיסופים בתים קרובים לציר שאנחנו מטעמי ביטחון שקלנו וגם רצינו להזיז אותם ולפצות התושבים, אולם הדבר לא אושר לנו במערכת המשפטית. לאחר הטבח המדינה ביקשה שוב להרוס את הבתים, שוב הוגשה עתירה, הפעם העתירה לא התקבלה, הבתים נהרסו. שורה התחתונה, בג"ץ מנע את הריסת הבתים, שצה"ל התריע כמה וכמה פעמים, כי הם משמשים מקום מוסתור למחבלים. איך זה נגמר? כולנו יודעים. זה נגמר בדם, דרוקר. ככה נראית סמכות בלי אחריות. והכל כל כך סמלי. הדמוקרטיה, המחאה, זכויות המיעוט, השחיתות. זוכרים את משאל מתפקדי הליכוד בשאלת ההתנתקות, שטלי חטואל ובנותיה נרצחו בדרך אליו? החלטתי להיענות להצעה של שר החקלאות ישראל כץ לקיים משאל בקרב כלל חברי הליכוד שהתבקשו להכריע בעד התוכנית שאציג או נגדה. משאל החברים יחייב את כל נציגי הליכוד ואני בראשם. יחייב את כל, כן, ואני בראשם. המשאל הסתיים ברוב נגד ההתנתקות, אבל שרון, למרות ההתחייבות שלו, צפצף על תוצאות המשאל, פיטר את השרים ערב ההצבעה. האם הדרוקרים צווחו אז בזמנו על קץ הדמוקרטיה? על מרי אזרחי? על שלטון האופל? וזו הייתה רק ההתחלה. 6,000 איש נעצרו בהפגנות המחאה נגד ההתנתקות. רק נגד 700 מהם הוגשו כתבי אישום. מחול שדים בניהולם האמנותי של הגיאוגרפים מבית המשפט העליון התגייס למשימה במלוא כוחו כדי לרמוס את זכות המחאה של מיעוט נרדף. בתי משפט מיוחדים הוקמו לטובת עצורי ההתנתקות. נערכו משפטים קולקטיביים. זכות המחאה נדרסה. ילדים נעצרו לתקופה ארוכה וללא הצדקה. אני מודה שבזמנו היו לי חסרים קולות מן הסוג הזה. אי אפשר להחשות אל מול תהליך ההתפוררות של המערכת הערכית בחברה הישראלית. תהליך שהואץ לאחרונה בקצב מסחרר. צריך לפעול בכל העוצמה, במגוון אמצעים לגיטימיים שבידינו, ולהשמיע את קולה הערכי של החברה הישראלית.
קולה הערכי של החברה הישראלית. זו כהנת זכויות האדם, דוברת הדמוקרטיה, שופטת בדימוס איילה פורקצ'יה, שקוראת כעת לפעול במלוא העוצמה נגד התפוררות הערכים בחברה הישראלית. היא הייתה המחמירה מכל השופטים בתקופת ההתנתקות. היא שיגרה קטינים בני 14 למעצר ממושך עד תום ההליכים, בעודה תוקפת במילים בוטות את ההורים שלהם. עריצות הרוב לא הייתה קיימת ב-2004, כמו גם זכיות המיעוט. אלו ערכים שצצים ברגעים מיוחדים, שבה ההגמוניה מרגישה תזוזה במגדלי השן המבוצרים שלה. הפרדת רשויות, שמירה על זכויות הפרט ומניעת הפעלת כוח שרירותי כלפי המיעוט הם ערכי יסוד. בלעדיהם לא תתקיים דמוקרטיה מלאה. כוח שלטוני בלתי מבוקר מאפשר פגיעה בזכויות אדם ובזכויות מיעוט. פגיעה בזכויות אדם ובזכויות המיעוט, מניעת הפעלת כוח שירותי נגד המיעוט. כמו ששם צחקנו, לא בכינו שנים. בספרי העליונים מתארת נעמי לויצקי כיצד נשיא בית המשפט העליון, אהרון ברק, הורה להעביר אליו את כל העתירות הקשורות בהתנתקות, הוא לא היה חייב. המחשבה שאחת מן העתירות הללו עלולה ליפול לידיו של אדמונד לוי כשופט תורן, הדירה שינה מעיניו, כתבה לויצקי, והוסיפה כי ברק נערך היטב כדי להבטיח שבית המשפט שבראשו הוא עומד לא יהיה גורם מפריע או מעכב. משום מה לא זכור לי אז שברק דיבר על כיתות יורים, מחרוזות רעל, או על תפקידו של בית המשפט להגן על המיעוטים המוחלשים. אתם זוכרים משהו כזה? להפך. בזמן ההתנתקות, ה-state of mind של בית המשפט העליון היה אנטי-אקטיביסטי. ולמה? הנה, מתוך הרעיון המונומנטלי של קלמן ליבסקינד ואסף ליברמן עם שופט בית המשפט העליון המנוח אליהו מצא. אחת החקיקות הכי פוגעות בזכויות אדם שאני זוכר, לדוגמה, בטח בעשורים האחרונים, הייתה חקיקה שבה החליט ראש הממשלה לבוא עם שופל ולהרוס את בתיהם של 10,000 אזרחים שלא חטאו ולא פשעו ולא עשו שום דבר רע. אני חושב זה אחד המקרים של דריסה הכי קשה ואלימה של זכויות אדם. תראה, היה מדובר אז באקט פוליטי שהיה מקובל, אם אני זוכר טוב, על רוב חלקי הציבור. רוב חלקי הציבור תמך במהלך של אריאל שרון לפנות את גוש קטיף וצפון. זה טיעון שלא... זה אקט פוליטי. כולנו זוכרים את הקלאסיקה של אמנון אברמוביץ'. עכשיו, בתוך כל המכלול הזה, צריך לתמרן שרון, ואני, בניגוד למנחה, עמיתי מר אורן, חושב שצריך לשמור על שרון כמו על אתרוג, מול, גם בקופסה אטומה, גם עם ספוגית וגם עם צמר גפן. וגם עם טלוויזיה. וגם עם טלוויזיה, ודאי. זה לא היה רק טלוויזיה, ומה בגץ עשה? ברעיון הפרישה של נשיא, סגן נשיא בית המשפט העליון, מישאל חשין המנוח, בארץ, הוא עצר על העמדה לדין של אריאל שרון בפרשת האי היווני. אני רק יכול לומר שכשאדם שבשביל לשוטט באינטרנט מקבל 600 אלף דולר והבטחה לעוד 2 מיליון, צריך להיות שוטה כדי לחשוב שהוא באמת קיבל את הכסף בשביל העבודה. בפסק הדין חשין נשאר בעמדת מיעוט מסיבה פשוטה והוא הסביר. באותו זמן, זה בגץ, זה שופט בגץ. באותו זמן כל העם רצה ששרון לא יעמוד לדין בגלל שהייתה תוכנית ההתנתקות. ואם שרון היה עומד לדין, לא הייתה התנתקות. ומי כתב את עמדת הרוב המאתרגת? אליהו מצא. חשוב לחזור על הדברים הללו שוב ושוב. להבליט את הצביעות, לזקק את הרוע והאכזריות. 8,500 אזרחים חפים מפשע, נעקרו מבתיהם. מפעל חייהם נחרב עד אפר. גופות יקיריהם הוצאו מהאדמה. 8,500 אזרחים שמדינת ישראל שלחה לשם. האם הם איימו במלחמת אחים, דרוקר? האם הם איימו לרדת מארץ לברלין? האם הם פגעו בחיילים ושוטרים? המתיישבים האצילים נשכו שפתיים, קיבצו אגרוף, וכמו גיבורים דמוקרטיים אמיתיים, הרכינו ראש וקיבלו דינה דמלכותא דינה.
מי שמדבר היום על דם ברחובות לא באמת מאמין בזכויות אדם, בדמוקרטיה, במשפט צדק. אבל מה שהיה אז לא יחזור. לא תרמסו אותנו שוב ואל תאיימו עלינו.